אין ישראל נגלים לא מתוך הצעה לא מתוך השיבוד ולא מתוך הטלטור לא מתוך הטירוף ולא מתוך הדחק ולא מתוך שאין להם מזונות אין ישראל נגלים לא מתוך הצעה לא מתוך השיבוד לא מתוך הטלטור לא מתוך הטירוף לא מתוך הדחק לא מתוך שאין להם מזונות אני אשמע אתכם אלא מתוך עשרה בני אדם שהם יושבים זה עם זה כל אחד מהם קורא ושונה עם חברו כולם נשמע עשרה בני אדם שהם יושבים זה עם זה כל אחד מהם קורא ושונה עם חברו תן לנו אותה בגיטרה החשמלית וקולם נשמע כן, בלב אחד ונעשה קצת שמח הופה, הגיעו החבר'ה נהיה פה שמח רבותיי, אני מרגיש את זה זה מתחיל לקרות פה רבותיי שהדור צריך חוויות ורעושים אמרתי להם אשריכם מלאכת קודש כל מעשיכם הרבה שליחים למקום בטוחה לי שתמצאו את האיש הנכון אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את מושבי ימים חדשים כמעט לא נרשמתי לסדנה של גוף הנפש מנחים מרתקים שלושה מפגשים ארבעת השלמים את החי חיים את האיכותיים אבל אני קבעתי את מושבי כן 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 עובר את המדרש בלב אחד אבל אני קבעתי את מושבי עובר את המדרש נכון שזה וזה
כוכבי אלוקים חיים בצפה חזק שיחים את כל סוגי החיילים אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש הישר אוהב אני לטייל לאורכה לרוחבה של ארץ ישראל נראה מחכים, פירותיה מתוקים וזה סימן לבוא הגואל אבל אם תחפשו אותי, אל תרחיקו נדוד אני בסביבה אין כל חדש פה אשב, גיב איתי אני כאן בבית המדרש ביקשו שאספר את סיפורי האישי דרכי אל עולם המצוות לא קפצתי במסוק, לא ברחתי מהשבי היו להם ציפיות אבל אני מוכן לזמר ולספר את כל העליות והירידות שעוברות עליי כל יום פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים צבא חזק צריכים את כל סוגי החיילים אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש הישר כל יום אני נרגש, כל פעם מחדש, של מקומי הקבוע אני ניגש. פה בבית המדרש, 1, 2, 3, אבל אני קבעתי את מושבי, פה בבית המדרש, שמחה, שמחה כולם, אבל אני קבעתי את מושבי, פה בבית המדרש. אני קבעתי את מושבי טנלה פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש וואו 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 איזה כיף בלב אחד